Muy bien, Ofi. Ya me chuyan, Fatila. דבר ראשון, אני רוצה להודות גם לשי וגם לסלובו, אנשים יקרים מאוד, מאמנים מצוינים, שבאורך כל התקופה וגם בימים קשים מאוד שהם עברו, ידעו לשתף פעולה בצורה מצוינת עם מחלקת הנוער שלנו, והלוואי וירבו מאמנים כאלה. לגבי האימון הראשון, הייתי בסיטואציות האלו לא פעם, לא פעמיים ולא חמש ושש. הייתי בסיטואציות האלו, דבר ראשון, סיטואציה לא נעימה, לא טובה, אבל אני אתן לשחקנים להתרגל אליי ואני שיתרגל אליהם. ואני מאמין שעם הרבה הרבה עבודה קשה נוכל לצאת מהמצב הזה. מי שחושב זה טיול לגליל, לא, זה מלחמת עולם. והשחקנים פה יצטרכו להבין את זה. זה סוג כדורגל אחר בכלל, זה סוג כדורגל של תחתית, ואנחנו נצטרך להתאים את עצמנו למצב הזה.